טוב, ערב טוב לכולם. אביב הגיע, פסח בא. אי אפשר 30 יום קודם הפסח שלא לדבר על הפסח. זה פשוט כל המחשבות וכל ההרגשות וכל העיסוק הפנימי בימים האלה. אמרתי לסוסו שאני ביום כזה לא יכול לדבר על משהו אחר, צריך לדבר על פסח. ובאמת הדבר הראשון שאני רוצה להזכיר זה את המושג הזה של קדושת הזמנים, ומה שמישהו מכם זוכר את המשל של החפץ חיים על היריד בלייפציג. אני אגיד את הדברים כך. יש כאלה שחושבים שהחגים והמצוות זה מעשים שאדם עושה כדי לעורר בקרבו את המחשבה ואת הרגש. זה ודאי נכון שכל המעשים האלה וכל הזמנים המקודשים האלה מעוררים אצלנו לכיוון הנכון את המחשבות ואת הרגשות. אבל זה מתחיל ממקום יותר פנימי. קדושת הזמנים זו מציאות בשבוע הזה של זמן חירותנו, מאיר בעולם אור החירות. זה מציאות אובייקטיבית. יש שאלה סובייקטיבית, עד כמה אנחנו דולים הימים האלה את אור החירות. אבל צריך להבין, הרב אומר תמיד, הזמן זה המסך שמפריד בינינו לבין אור הנצח. במסך הזה יש כל מיני חלונות, כמו השבת שהיא מעין עולם הבא, וזמן חירותנו זה הזמן שבו מאיר בעולם אור החירות הנצחי באור יותר גדול. מה זה בעולם? בתוך הנפשות שלנו, בתוך הנשמות שלנו. כמו שבשבת אנחנו אומרים שאדם מקבל נשמה יתרה, כך בכל חג וחג הוא מוצא בקרבו יכולת סובייקטיבית יותר גבוהה לדלות מקדושת הזמן את מה שיש בו. אותו דבר במצוות. המצוות זה מעשים שגנוז בהם אור גדול. שכר מצווה, מצווה, כלומר, האור הגדול שגנוז במצווה הוא עצמו השכר הכי גדול, שאנחנו אוחזים ברצון השם. ואתם מכירים את הדבר המופלא הזה, שאם עושים את אותיות התבש, כן? זה מין שפת סתרים כזה, מקום א' ת', מקום ב' ש', י' בהתבש זה מ', היי באטבש זה צדיק, כלומר שם יוד קי וו קי בירידתו לעולם הזה הופך למצווה. כל מצווה מאירה בקרבנו את אור השם הגדול. ובלילה הזה זה לילה מיוחד. לילה, אני תמיד אומר שליל הסדר זה התמצית והעיקר והריכוז של כל קדושת הפסח. וכל המצוות שתלויות בלילה הזה, כן, אנחנו יודעים, הרי כל החג הפסח הוא נקרא על שם קורבן הפסח שנאכל בלילה הזה. וכל מה שיש באגדה, כן, זה סיפור החיים שלנו, זה הבירור היותר עמוק של מי אנו ומה חיינו. צריך להתרגל, זו מציאות. ואני מביא פה תמיד את הדברים המפורסמים של החפץ חיים. יש לו משל כזה, בזמנו, כן, אז פעם בחצי שנה הייתה בעיר הגדולה, לייפציג, יריד סיטונאי, וכל הקמעונאים, כל בעלי החנויות, מכל הכפרים בסביבה, כל אחד בא וקנה את הסחורה ביריד הגדול הזה, מילא את העגלות שלו בסחורה, ואחר כך חזר לעיירה, ובמשך חצי שנה מכר את הסחורה הזאת, מזה הוא התפרנס. מה קורה, רחמנא ליצלן, מי שבזמן היריד בלייפציג היה חולה ולא יכול היה לבוא לקנות? חצי שנה אין לו מה למכור. הוא לא יכול, זה החיים שלו, זה היה
כן, משם היה מקבל את כל הסחורה. זה המשל, אנחנו עכשיו לא עוסקים בכלכלה. יש לנו שבוע ימים יריד של חירות. כל השנה כולה אנחנו מקבלים את כוח החירות בתוכנו. להתקדם, להתפתח, לעשות תשובה, להתעלות. מכוח קדושת הפסח. כל מה שאנחנו עושים אחר כך בחודש אלול, כל מה שאנחנו עושים בעשרת ימי תשובה, זה מכוח החירות שיצאנו, שבנינו בתוכנו, מכוח האור שהצלחנו לקלוט מתוך קדושת הזמן הזה, המכונה זמן חירותנו. ולכן, צריך להתבונן בעניינו של הזמן הזה, בעניינו של ליל הסדר, בשביל לשאוב משם כמה שיותר אור. אנחנו רואים בתחילת ההגדה דברים מעניינים. אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. הארי הקדוש מסביר את זה כך. יציאת מצרים זה לא אירוע חד פעמי שהיה פעם, ואנחנו עכשיו נזכרים בנוסטלגיה במה שהיה פעם, אלא היציאה ממצרים, אור החירות שנולד בקרבנו, גילוי שכינה שהיה בלילה הזה, ואני אפרט את כל המשפטים האלה שאמרתי, מתעורר בקרבנו מחדש בכל שנה ושנה, ועל ידי זה אנחנו מביאים את הגאולה. על ידי זה אנחנו מקרבים את הגאולה. ליל הסדר זה לא רק דיבור על העבר, אלא בעיקר זה דיבור על העתיד. זה כל העניין שאנחנו עוסקים בליל הסדר, זה הסיפור החיים שלנו, מי אנו ומה חיינו, ומכוח זה מה אנחנו עושים היום. ולכן בסוף ההגדה אנחנו נפגשים הביטוי חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. מה זאת אומרת כאילו אני יצאתי ממצרים? זה היה לפני אלפי שנים, איפה פרו ואיפה מצרים ואיפה אני. אבל באמת? הכוונה של הגמרא הזאת, אם סיפור יציאת מצרים בשבילך הוא רק כאיזשהו סיפור שקשור לעבר, אז לא יצאת ידי חובת המצווה. עד שאתה לא מבין שכל מה שאתה עוסק, זה אתה עוסק במציאות החיים שאתה חי בתוכה עכשיו, לא הבנת כלום, לא קיימת את המצווה. טוב, כל הדברים שאמרתי כאן, אני צריך להסביר אותם. רק ככה פתחתי בהבנה, בהסברה, למה בעיניי העיסוק בליל הסדר הוא כל כך חשוב וכל כך יסודי, שלא נחמיץ את הרגעים האלה, שלא נחמיץ את הלילה הזה. אני בפתח ההגדה שאני כתבתי, אני אגב ממליץ עליה, אני הזכרתי שם את דברי הרמב"ן המפורסמים, שכשהוא בא לארץ ישראל הוא אמר, באתי וראיתי שכל הקדוש מחברו חרב מחברו. טוב, הוא התכוון שהוא הגיע לארץ ישראל, אז ארץ ישראל חרבה, הגיע לירושלים, עוד יותר חרבה, התקרב להר הבית, עוד יותר חרב, וכך הלאה. כלומר, כל הקדוש מחברו, ירושלים מקודשת יותר מארץ ישראל, הר הבית יותר מירושלים, כל הקדוש מחברו חרב מחברו. זה הייתה כוונת הרמב"ן. אבל דבריו נשארו גם כמליצה בכל הדורות. לפעמים דווקא הדברים הקדושים יותר, העליונים יותר, מרוב עליונותם, אנשים לא זוכים להתרומם אליהם וכך הם חרבים. אני רוצה להגיד בעדינות הכי גדולה שאני יכול את המשפטים הבאים. תראו, יש בוודאי משמעות עצומה ושמחה עצומה לכך שבאמת אני חושב שכמעט כל היהודים בלילה הזה יושבים לליל הסדר.
דבר עצוב, דבר מיוחד. זה לא משנה אם אתה חרדי, אם אתה דתי-לאומי, אם אתה מסורתי, אם אתה חילוני. רוב רובו של עם ישראל בלילה הזה יושבים בגדה סביב סיפור החיים שלנו כאומה. עם ישראל חי. ובוודאי שאנחנו שמחים מאוד על כל אדם ואדם שיושב בלילה הזה, גם אם האופן שבו הוא מקיים את זה הוא ככה או ככה או ככה, אנחנו שמחים בכל אחד ש... למה הוא יושב בליל הסדר? כי הוא רוצה להרגיש את עצמו חלק מעם ישראל. זה שהתובנות שלו עם ישראל כזה או כזה או כזה, ולכן הוא עושה כל מיני דברים, בסדר. אבל בסוף, למה בלילה הזה הוא יושב וקורא את ההגדה? בגלל שהוא מרגיש חלק מעם ישראל. אנחנו ודאי מאוד שמחים בזה. ועם כל זה, אני מרגיש חובה לומר, אסור לחשוב שליל הסדר זה עוד ערב משפחתי, כזה כולם נחמד, כולם משפחה ביחד, ושותים יין ואוכלים שולחן עורך, זאת אומרת, איזה כיף, יש אפילו מצווה לאכול טוב, לשתות יין ולשמוח כל המשפחה ביחד, הופכים את זה לאיזשהו אירוע משפחתי חמוד. על זה אני אומר כל הקדוש מחברו חרב מחברו. ליל הסדר זה לילה מיוחד במינו עם קדושה מאוד מאוד עליונה. אני רוצה אולי להביא את הפירוש של הרב ראובן מרגליות. אגב, הנכד שלו, פגשתי אותו באופן אקראי ומסר לי אגדה של פסח חדשה שהוא הוציא של הסבא, אגדה מופלאה של הרב ראובן מרגליות, מי שיכול להשיג אותה, אני רואה זה יש שם דברים נפלאים. שם כמובן הופיע סיפור שישבו כל אותם חכמים עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותיי, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית, והשאלה הידועה, מה, הם לא יודעים שמגיע זמן קריאת שמע של שחרית? אז הוא מביא בשם המדרש שהיו יושבים, והיה מיוחד, היה של רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, שהיה רבו של רבי עקיבא, והוא בא אליו לרבי עקיבא, והיו פניו מאירים ואין אדם יודע אם הוא יום או לילה. הם היו ברוממות כזאת והיו פניהם מאירים באור כזה גדול עד שאין אדם יודע אם הוא יום או לילה. קרב יום אשר הוא לא יום ולא לילה. עד שבאו תלמידיהם, הוא אומר, אלה שלא יכלו להתרומם אל אותו גובה, ואצלם היה עדיין הבדל בין יום ולילה, ואמרו להם, רבותיי, הגיע זמן קריאת שמע שחרית. למה אני מביא את זה פתח דבריי? כן? אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, מי לא מכיר את הסיפור של ההגדה? ההתבוננות הפנימית לאור הגדול שגנוז שם, אור העתיד היותר גדול של מעם ישראל, האור שנותן לנו את כל גבורת החיים ומשמעות החיים וחיוניות החיים היום בזמן הזה, יכול בלילה הזה להתרומם לגבהים מאוד עליונים. אני בתחילת חיי הנישואים שלי זכיתי ועשיתי ליל הסדר בבית של יחד עם הרב צבי יהודה, יותר מאוחר יחד עם הרב טאו, וזכיתי קצת להבין ולהרגיש מה זה שזה לילה מיוחד שרבותינו הגדולים היו זוכים בו להתרומם לגבהים, וכל אחד מאיתנו לפי מדרגתו במקום שהוא נמצא עם משפחתו ועם ילדיו צריך להשתדל להתרומם. ואני רוצה לומר עוד משפט אחד בהקשר הזה. חייב אדם לספר ביציאת מצרים כל אותו הלילה. אבל המעניין הוא שלמרות שמצד הדין, אפילו אם אדם בודד, צורך העניין,
נגיד, אני זוכר, היה ליל סדר אחד שהייתי חייל במוצב, עוד לפני הנישואים, וישבתי ואמרתי את ליל הסדר, כן? בלי ההורים שלי ובלי הילדים שלי, עוד לא היו לי, והחיוב הוא חיוב אישי. בכל זאת, בתורה זה מופיע תחת הכותרת, והגעת לבנך, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. למה החיוב הזה מופיע דווקא דרך מצוות הגדה אל הבן? כי סיפור החיים של עם ישראל זה פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. תראו רבותיי, אין דבר כזה בעולם. 3,333 שנה אחרי יציאת מצרים, אנחנו עם חי שמאמין בדברים וחי את הדברים וממשיך את מפעל החיים שבשבילו יצאנו ממצרים. אין דבר כזה. כל העמים העתיקים, מצרים העתיקה, פרס, רומי, אשר, אשור, בבל, כולם נעלמו. הם, השפה שלהם, התרבות שלהם, האמונה שלהם, הכל נעלם. ועם ישראל לא רק חי וקיים, אלא הוא ממשיך לקרוא בשם השם, הוא ממשיך למלא את השליחות האלוקית שבשבילה בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, שבשבילה השם הוציא אותנו ממצרים, וזה לך עוד בצאתך מצרים תעבדון את האלוקים על ההר הזה. ועל היום הזה של מתן תורה נאמר הסכת ושמע ישראל, היום הזה נהיית לעם. איך קורה הפלא הזה? מזה שאנחנו יודעים להעביר את האמונה שלנו מדור לדור. סיפור החיים שלנו הוא מופיע עם ההקשר הדורי, ולכן כנגד ארבע בנים דיברה תורה, יש כל מיני בנים, אבל לכולם צריך להעביר את האמונה הישראלית. אחד כזה ואחד כזה, אחד יותר ואחד פחות, אבל כולנו שייכים וכולנו מעבירים מדור לדור את עומר האמונה הישראלית. ואני רוצה פה לחדד נקודה מעשית שאני יודע של הרבה מאוד בוגרים שעכשיו מקשיבים, זה אקטואלי. לא מספיק רק לעשות פן לילדים. כן, נכון, הילדים צריכים בהגדה לשמוח. מחלקים להם מתנות, כתוב בגמרא לחלק כליות ואגוזים, צריך להקפיד על זה, כתוב בגמרא. אבל אני מחלק גם שוקולדות ומרמלדה וכל מיני דברים שמסמכים את ליבם. אבל המצווה בלילה הזה זה לרומם אותם לאמונת ישראל, לרומם אותם לאמונה הגדולה שבשביל מה יצאנו ממצרים. צריך למצוא את הדרך לא רק לעשות איזה טקס, איזה אפנינג, איזה משהו יפה עם הילדים. כן, כן, אני יודע, מבחינה חינוכית, הילדים צריכים להרגיש שייכים, וזה טוב להפעיל אותם, וזה טוב שהילדים עצמם, אני יודע, עושים הצגות או כל מיני דברים, הכל נפלא. אבל כל דבר שאדם עושה, הוא תמיד, זה מתחיל מזה שהוא מגדיר לעצמו מה המטרה שלי, ולאור המטרה, נכון, אנחנו בונים את הדרך איך להגיע אל אותה מטרה. המטרה שלנו בלילה הזה זה להתרומם אל גובה האמונה הגדולה של ישראל בכל הדורות, וכפי יכולתנו לעורר אותה בלב בנינו ובנותינו, ומישהו כבר שם גם נכדינו ונכדותינו. זה העניין של הלילה הזה. וזה הסיבה שליל הסדר, בניגוד להרבה חגים אחרים, עיקרו למנויו. המשפחה יושבת ביחד. כי האמונה הישראלית היא עוברת מדור לדור דרך המשפחה. ולכן הסדר הוא כזה. ועוד משפט אחד לסיים את ההקדמה לפני שאני מתחיל לנגוע בדברים עצמם. כמה שהדבר מופלא, שעם זה שיציאת מצרים זה ניסים ונפלאות, פלאי פלאים וקריאת ים סוף וכל מה שאתם רוצים,
איך נקרא הלילה הזה? ליל הסדר. ויש סדר. כי גם בקדושה העליונה יש סדר. כי הסדר זה האופן שבו אנחנו מחברים את הקדושה העליונה יותר, את הקדושה שהיא מעל הזמן ומקום, את קדושת הנצח אל תוך מערכות החיים שלנו. כל המצוות יש להם סדרים, יש להם זמנים מדויקים, יש להם הלכות מדויקות, וזה מאוד משמעותי, מאוד מעניין, שהלילה זה נקרא ליל הסדר, והראשונים, כן, זה בתקופת התוספות כנראה, התגבש הסדר המיוחד, עד כדי כך שיש מנהג בישראל שמקפידים, שאומרים את זה, את הסדר, מתחילים ככה, אתם מכירים כולכם את המנגינה היפה הזאת, נכון? קדש ורחץ, קרפס יחץ, ופה יש את הסדר, וכאילו לפני שמתחילים את ליל הסדר, אנחנו מודיעים, יש פה סדר. קדושה זה לא רחפנות, קדושה זה לא לשבור את המסגרות, קדושה זה להאיר את אור השם בעולם הזה, ובעולם הזה צריך שיהיה סדר, ובליל הסדר אנחנו מאירים את אור אמונת ישראל בתוך תוכן החיים שלנו בצורה מסודרת. כן, ואני תמיד נוהג בתחילת ליל הסדר להזכיר לכולם את המצוות שיש לנו בלילה הזה. כן, יש לנו מצוות דאורייתא, סיפור יציאת מצרים, הקידוש הוא גם כן מצווה מדאורייתא, אכילת מצה כמובן, צערנו הרב, אין לנו קורבן פסח בינתיים, משלמה פרים שפתנו, ומצוות דרבנן כמובן, של מרור וארבע כוסות, ויש עוד מצווה דאורייתא, ושמחת בחגיך, זה גם כמצווה שצריך, זה חלק מה... ערך, ואת כל המצוות האלה אנחנו מקפלים בתוך סדר מיוחד שרבותינו בעלי תורה שבעל פה, נקרא מופלא, התחיל להתגבש בתקופת הגאונים, אבל כמובן המקור, היסודות הם במשנה ובגמרא, אבל הסדר שאנחנו היום נוהגים בו, קדש ורחץ וכולי, התעצב סופית בתקופת הראשונים, ומאז במשך למעלה מאלף שנים כל עם ישראל נוהג לסדר את הקדושה המיוחדת של הלילה הזה בצורה הזאת שאנחנו מכירים. אז מהי הקדושה שמתגלה בלילה הזה? אני רוצה ברשותכם לחדד את הנקודות הרוחניות המרכזיות ששייכות ללילה הזה. ביום הזה יצאנו מצרים. קרו שני דברים, ושניהם כנראה מאוד מאוד קשורים זה בזה. קודם כל, מזל טוב, נולדנו. עד אז היינו הרבה אנשים, עבדים, לא היה שום שלב שבאמת היינו עם, ירדנו כחמולה למצרים, ואז איבדנו את החופש שלנו שם, ושם פרינו ורבינו, ופעם ראשונה שהופענו כעם, מיליוני גברים, נשים וטף, שהולכים למטרה אחת, זה בלילה הזה. שיצאנו ממצרים והלכנו להר סיני לקבל תורה. פלא. זה רגע לידה שלנו. אבל רגע לידה שלנו הוא מופיע יחד עם עוד דבר. התגלות שם השם לפנינו. כל העניין של יציאת מצרים זה ברור אמונת ישראל. זה יסוד האמונה הישראלית. יציאת מצרים זה הדבר הכי חשוב שמבסס את אמונת ישראל.
מ-10 המכות שנחתם על ידי מכת בכורות בלילה הזה, ומשם היציאה עד קריאת ים סוף, ורק אחרי קריאת ים סוף, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, כלומר כל התהליך של 10 המכות, ואחר כך היציאה מצרים, עד שכל סוס פרעה ורכבו טבעו בים, והים פולט להם את הגופות, ומבינים שזהו, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם, השירה להשם כי גאו גאה, ומסיים השם ימלוך לעולם ועד. תרשו לי ברשותכם רק קצת להגדיר הגדרות כדי שהכל יהיה יותר ברור. יש מושג בספרים הקדושים שנקרא עצמות אין סוף. עצמות הבורא זה למעלה מכל יכולת שלנו להשיג ולהבין. מי שבקיא בפיזיקה, יש מושג כזה מחוץ לאופק האירועים שלנו. אין לנו שום כלי שיכול להתייחס לעצמות אין סוף, ולכן כתוב בזוהר לית מחשבה תפיסה בי. אפילו לחשוב עליו אנחנו לא יודעים, כי כל החשיבה שלנו גם היא יש לה גדרים, יש לה גבולות, יש לה מסגרת. כל החשיבה שלנו היא תוצאה של העולם שאנחנו חיים בו. ממקור אין סוף נאצל שם הוויה. במילים פשוטות, שם הוויה זה התגלות הרצון האלוקי להוות את כל העולמות. איפה אנחנו מתחילים להיפגש עם ריבונו של עולם? ברגע שהוא רוצה לברוא את העולם. אבל ברצון לברוא את העולם כלול כל העולם כולו מראשיתו ועד סופו, והתכלית שלו והמגמה המוסרית שלו, ושם הכל אידיאלי, הכל טוב. שם הוויה זה לפני שנבראו העולמות. שם הוויה זה ההתגלות של הרצון האלוקי לברוא את העולמות. לכן זה נקרא שם הוויה, מלשון להוות את הכל העולמות. עכשיו אנחנו מתחילים להיפגש משהו עם הבורא שהוא רוצה לברוא אותנו. והשם הוא האלוקים. אלוקים בגימטריה, כולם יודעים, הטבע. כלומר, משם מתחילים להיברא העולמות. משם מופיעים 10 מאמרות שבהם נברא העולם. כל עולם הטבע וכל הסדרים והכל זה, זה בשם אלוקים. אלוקים זה כתוב בטור באור החיים, זה אל, זה כוח. אלוקים זה מקור כל הכוחות שיש בהוויה. ההתגלות אלינו, השם הוא אלוקינו, מלך העולם, כלומר הוא מתגלה כמי שמנהיג את ההוויה. מהו יסוד של עבודה זרה? איפה עם ישראל נכנס פה אל ההיסטוריה? כיוון שהחושים שלנו מכירים רק את העולם הזה, וגם המחשבה שלנו בסופו של דבר היא מחוברת לעולם החושים, אז הכרת המציאות אצלנו היא תמיד דרך העולם הזה. ולכן יש אנשים בעבר ובהווה שחושבים שכל מה שיש בעולם זה רק עולם הטבע. פעם זה היה בסגנון של עבודה זרה, כלומר הריצו את הכוחות של הטבע. אז אם זה השמש או היאור או האש או כל מיני כוחות אדירים בטבע, זה הכוחות הגדולים שמנהלים את העולם. מי מנהל את העולם? הטבע.
זה יכול להופיע גם בעולם המודרני. באותה חשיבה מטריאליסטית שמה שיש בעולם זה רק חוקי הטבע, והעולם שלנו כפוף לחוקי הטבע, ומה שהיה הוא שיהיה ואין חדש תחת השמש, הטבע וחוקיו זה הדבר היחידי שיש, וגם האדם הוא חלק מהטבע, חלק כזה, חלק קצת יותר משובח, אבל זה חלק מעולם הטבע והוא כפוף לטבע, וזה מה שיש, זה מה יש. ברוך אתה אדוני אלוהינו. אבל זה לא כך. כי השם ברא את הטבע כדי להוביל אותו אל המקום היותר אידיאלי של וירא אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. ולא סתם אצלנו שם הוויה זה מידת הרחמים, ומפני שאנחנו אומרים שוודאי במחשבה האלוקית כל מה שהכל נברא בשביל טוב, בשביל מקור הטוב להופיע את הטוב. אלא שכמובן שהעולם יורד למציאות, יש לו גם סיבוכים. והרא אל אברהם אל יצחק וליעקב בקל שדי ושמי השם לא נודעתי להם. אברהם, יצחק ויעקב היו דמויות מופלאות, מה שחז"ל מתארים איך שאברהם אבינו מחפש את בעל הבירה. כלומר, הוא רואה את חוקי הטבע, הוא רואה את הבירה, אבל הוא מבין שהטבע לא יכול לפרנס את עצמו, יש משהו שברא את הטבע, שמנהיג את הטבע, גם איך הטבע מתקיים בצורה כל כך מסודרת, כל כך הרבה דורות, ומה זה הכל הדבר המופלא הזה, עד שהציץ עליו בעל הבירה. נו, זכה לנבואה, ופגש את המקור של הטבע. ובאמת, אברהם, יצחק ויעקב, הם לא היו צריכים ניסים בשביל להאמין. הם הבינו, גם בהסתכלות על העולם של הטבע, שכל עולם הטבע הוא מונהג על ידי משהו שהוא למעלה מן הטבע. אבל, מאותו רגע שהקדוש ברוך הוא רוצה לברוא אומה שלמה, וגם אצל אברהם הוא אומר, לך לך לארץ ואשך לי גוי גדול, זאת אומרת, מלכתחילה כל המחשבה האלוקית, זה עם זו יצרתי לי תהילתי לספרו. משפט אחד אני רק אומר, מפני שההיסטוריה מוכיחה שאדם בודד לא משפיע על ההיסטוריה, מה שמשפיע על ההיסטוריה זה עמים והתנהלות של עמים, והיכולת, כן, עם כל הכבוד, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, אברהם, יצחק ויעקב, כאנשים בודדים כולם הריצו אותם, אבל זה לא יצר שום שינוי במציאות שסביבם. מי שמשנה את המציאות זה עמים. ולכן הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו כעם להוביל שינוי של התודעה האנושית. איפה השינוי מתחיל? אז בפרשת וארא. יש את הפסוקים נפלאים, שהשם מדבר אל משה, ויאמר לו, אני השם, תודקשם, נא להכיר, אני השם, וירא אל אברהם וזהו, שמי השם, לא נודעתי להם, עוד זה לא יתברר, לכן אמור לבני ישראל, אני השם, והוצאתי אתכם, והצלתי אתכם, ולקחתי אתכם לעם, והייתי לכם אלוקים, אני השם. ובהר סיני, תחילת ההתגלות, אנוכי השם, על הקיר, אנוכי השם, מי זה השם? אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. מסביר הכחוזר. לכאורה, צריך להגיד, אנוכי השם בורא שמיים בארץ. באמת, הפלא של בריאת יש מאין זה פלא הרבה יותר גדול. מאשר יציאת מצרים, וזה יש, יש. אבל בסדר, אנחנו אחר כך כתוב בתורה שהשם ברא את העולם, אבל זה איך אנחנו מכירים את השם. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, מסביר הכוזרי,
איפה שם השם התגלה בעולם? אני תמיד אומר את זה גם בצורה פשטנית כזאת, תראו, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות יציאת מצרים הרבה יותר פשוט. במקום להקשות את לב פרעה, הוא היה צריך לרכך את לב פרעה, וכשמשה היה בא אליו ואומר שלח עמי ועבדוני, זה נניח הוא לא צריך להסתדר בלעדיך, נגמר העניין. טוב, בהתחלה, לא, מי השם אשר ישמע בקולו. אחרי כמה מכות שהחרטומים אומרים לו, אתם פדקי עבדה מצרים, יאללה, אני נמאסתי מכם, לכו מפה. ברור שהשם יכול לב מלך ביד השם. והשם הקשה את ליבו. למה הקשה את ליבו? למען רות אותותיי בקרבו, וידעו מצרים כי אני השם, וידעתם כי אני השם, המוציא אתכם מארץ מצרים. מהר"ל מסביר, נכון, בהגדה יש, רב יהודה נותן בהם סימנים, דצח, הדש, באחד. אני אגיד זה ככה, עשרת המכות הם כנגד עשרה מאמרות שבהם נראה העולם. בבריאת העולם יש שניים, אנחנו מוצאים עשרה מאמרות. כל עומר זה רצון שמתגלם והופך, מקדם את המציאות. איך עשרת המאמרות האלה מתגלים בהיסטוריה על ידי עשרת המכות? וצח, דם צפרדע הקינים, אומר המהר"ל, זה התגלות הכוח שמנהיג את היבשה, את הים, את המים ואת מה שבתוכם. כן, מכה את האפר, הקינים שבתוך האפר, המים שהפכו לדם, הצפרדעים, זה הכל ברמה של התחתית של העולם, שלא הטבע מוביל את עצמו, אלא יד השם שמובילה את כל זה. הדש, הרוב דבר שכין, זה מכות בבעלי חיים שחיים בין שמיים לארץ. ברד הרבה חושך ושלוש מכות בעליונים. יד השם התגלה בתחתונים, באמצעים ובעליונים, ומכת בכורות זה העומר העשירי, כמו שגם פרשת בראשית כתוב תשע פעמים ביומר, ובראשית נמי מאמרו, גם כאן תשע מכות, ואחר כך בכורות, חיים ומוות, וכולל את הכל. ריבונו של עולם מתגלה בעולם. בעשרה המראות שבהם נברא בעולם, הוא עוד לא היה גלוי. ובגלל זה אנחנו מוצאים את ירידת הדורות, מאדם ועד נוח, עד השחית כל ברצה את דרכו, ואחרי שהקדוש ברוך הוא נתן צ'אנס שני לנוח ו... בניו, אז שוב אנחנו מוצאים את דור הפלגה ואת נמרוד גיבור ציד, נמרוד בהשם. הגיע הזמן שהשם יתגלה בעולם. עשרת המכות זה הופעת שם השם בעולם, שהשיא שלה, כן אני אומר, שבעת ימי הפסח ושבעת ימי בריאת עם ישראל, זה כנגד שבעת ימי בראשית. בשבעת ימי בראשית נברא הוויה כולה, בשבעת ימי הפסח נברא עם ישראל. מה זה עם ישראל? עם ישראל זה העם שמכיר את השם. ולכן ביום השביעי נעשה הנס הכי גדול, קריאת ים. אם אתם שמים לב, כל הניסים שלפניכם זה עניין של כמות ותזמון. זאת אומרת, יש צפרדים, יש פה המון צפרדים, יש קינים, יש המון, יש ארור, אבל לקרוא הים לגזרים ולעשות הים יבשה זה ממש מה שהיה בבריאת העולם. כלומר, פה ישראל נפגשים עם הכוח היותר עליון שעומד לצעוד, ואז, רק אז, ראתה שפחה על הים אשר לא ראה יחזקאל בן בוזי ושאר הנביאים. מה ראה יחזקאל בן בוזי? מעשה מרכבה. מה זה מעשה מרכבה? איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. כלומר, המטרה
של יציאת מצרים, של עשרת המכות, של שבעת ימי הפסח עם החתימה ביום השביעי של פסח, שהוא השבת של שבעת ימי בריאת עם ישראל, ושיופיע עם, שאז ישיר בלשון עתיד, כל הדורות, משה ובני ישראל בשירה הזאת להשם, השיר על השם כי גאו גאה. הראייה שיש שם, שהוא זה שמנהל את כל הגאה, כן, אמרו יאל, רבו, מלשיק, החלק שלל, ובסוף, מה קרה? ותביאמו, תתאמו בער מחלתך, לשם הנהגה אלוקית הולכת, וחותם, השם ימלוך לעולם בעת. אותה ראייה אמונית, שהשם הוא אלוקים, שהשם הוא זה שמנהיג את ההיסטוריה, זה יתברר לעם ישראל ביציאת מצרים, בראייה שאינה צריכה עם הלא ראייה ולא מופת. זה לא איזושהי הוכחה שכלית. זה אפילו לא מופת במובן המצומצם של המילה נס. אותם מיליוני בני אדם שהיו במצרים וחוו את העבדות, והם עכשיו חיים את עשרת המכות ואת כל המהפכה העולמית שקורה, ויוצאים מצרים, ובסופו של דבר מתרוממים לראייה נבואית עליונה שראתה שפחה על הים שלא ראה את הדקל בן גביר שער הנביאים, הם אלה שמתחילים להופיע היסטוריה חדשה בעולם, אומה שלמה שיודעת את השם, ויודעת שהשם הוא האלוקים, יודעת שהשם הוא זה שמנהיג את העולם, כי זה יתברר לה בראייה ברורה, שאינה צריכה עם הלא ראייה ולא מוכן. אני רוצה להוסיף לזה שתי הערות. הערה ראשונה, כל הניסים האלה הקדוש עושה דווקא לידי משה. אפילו קריאת ים סוף, שזה נאמר, השם ילחם לכם, אתם תחרישו, זה ברור, זה מעשה השם. אומר הקדוש משה, תרים את היד המטה ותבקע את היד. מה זה האקט, נקרא לו הסמלי הזה? שהוא מופיע בכל המקום. כן, לכן חלק הוא נתן לארון, כן, הוא לא רוצה להכות היור, כי היור הוציא אותו, אז הארון מכה את היור, אבל תמיד או משה או אהרון עושים פעולה שמביאה את הנס ולוקחת אותו. הקדוש הוא מנהיג את העולם על ידי ישראל. הקדוש הוא מנהיג את העולם, אבל יש פה משהו נקודה מאוד מאוד עמוקה. אנחנו לא סתם חולקים כבוד לבוס. ויאמר אלוקים, נעשה אדם בצלמנו כדמותינו. כל הבריאה כולה היא כדי שהאדם, מתוך בחירה חופשית, ישווה את רצונו לרצון המקום ויופיע את הטוב האלוקי בעולם. ולכן אפילו בנס הכי גדול, הקדוש הוא עושה את זה לידי משה. וזה נכון, אחר כך תסתכלו בכל 40 השנה, ובכל התקופות, גם הניסים הגלויים, הם מתחוללים על ידי השותפות של האדם. למה? כי שם, הקדוש ברוך הוא ברור שהוא יושב לו, תראו, אני אומר את זה כל הזמן. הקדוש הוא כל יכול, נכון? מה יש? לא בעיה לחפל את החמאס ואת החיזבאללה ולדאוג שפה עם ישראל כולם יחזרו בתשובה ויבנה בית המקדש ויהיה הכל כיף נוראי. ברור שיכול. אבל אז הוא לא צריך לברוא את העולם. למה הוא ברא את העולם? הוא ברא את העולם כדי שאנחנו נהיה שותפים במעשה בראשית. הוא ברא את העולם
ויש הרבה פרשים אומרים שמה זה צלם אלוקים שבאדם הבחירה החופשית שלו. כי הדומם, הצומח, החי, והמלאכים, אין הבחירה החופשית. כל הנבראים כולם עליונים ותחתונים, הם באמת כפופים לחוקים שהקדוש ברוך הוא חקק בהם. חוץ מהבן אדם. יש לו בחירה חופשית. להיות צדיק גמור או רשע גמור, לחזור בתשובה או לחזור בשאלה. למה? זה החופש הזה, זה הדימוי הקדוש ברוך הוא. אין ערך. אם האדם היה עושה את כל הטוב, למה? כי הטבע כופה עליו לעשות טוב. אין איזה שום ערך מוסרי, ובעצם האדם לא עושה שום דבר. היא תמיד מתבדח, כן, עם אנשים. זה שכאשר אתה התפנית והלכת ונתת, שמת אוכל לכלב בקופסה. איזה כלב חמוד. הוא מיד רוצה לעשות לי נחת רוח, והוא רץ להתחיל לאכול. נכון? הוא ממש ממושמע כלב הזה. זה כמובן שטויות. הוא עושה את זה כי הטבע שלו מכריח אותו לבוא לאכול. אין לזה שום דבר מוסרי. אדם שעושה טוב כי הוא מוכרח, אין בזה שום עניין מוסרי. ולכן הקדוש ברוך הוא ברא את האדם עם חופש בחירה, ונתן לו להיות שותף עם הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. מה זה שותף עם הקדוש ברוך הוא? מופיע בבחירתו החופשית את הטוב האלוקי בעולם. ולכן אפילו ביציאת מצרים, שכולה נס גלוי, אבל עם ישראל מוביל את זה. כן, בהתחלה, משה, אהרון ומרים, דרכם מתגלה השם בעולם. ומאז ועד היום זה כך. תראו, הנצרות והאסלאם, מאיפה יודעים שיש השם בעולם? מציאת מצרים, נתן תורה. אחרי שהיהודים הופיעו בעולם את האמונה ובדבר יציאת מצרים ומתן תורה, אז עכשיו הם לקחו מאיתנו את הדברים האלה, ועכשיו הנצרות אומרת כן, עכשיו שינויים אלה ואלה, האסלאם אומר עכשיו שינויים אלה ואלה, בסדר, אבל מאיפה מופיע שם השם בעולם? אך ורק על ידינו, אך ורק על ידי יציאת מצרים ומתן תורה. ומשם ואילך, אנחנו לאט לאט פועלים לשנות את העולם. תראו, 1,700 שנה, מאותו רגע שאברהם אבינו כאדם בודד, לקח את המקל ושבר את הפסלים. עד הופעת הנצרות, 1,700 שנה, כל האנושות כולה הייתה אלילית. מי שינה את זה? עם ישראל. זה דבר מדהים. אחרי שהרומאים כבשו את ארץ ישראל, החריבו את בית המקדש, חרשו את הר הבית, והקימו שם מקדש של עבודה זרה, זמן קצר אחרי זה, הם קראו ברך בפנינו, כנבו לנו את כתבי הקודש, רומי הפכה לביזנס, וקונסטנטין הפעיל את כל העוצמה של האימפריה הרומאית נגד עובדי עבודה זרה. ולאט לאט עבודה זרה נעלמה בעולם, ואחר כך, 600 שנה אחרי זה, אותו האיש בחצי האי ערב, נלחם נגד העבודה זרה של השבטים הערבים שם, ולאט לאט עבודה זרה מסתלקת מהעולם. אבל לא רק זה, יש היום מדברים כולם על המוסר ההומניסטי. מה מקור המוסר ההומניסטי? כל בני אדם שווים. סליחה?
באמת כל בני אדם שווים? במה הם שווים? יש חכם יותר ויש חכם פחות, יש בריא יותר ויש בריא פחות, יש עשיר יותר ויש עשיר פחות, יש חזק יותר ויש חלש, יש צבע עור כזה וצבע, במה הם שווים? זה דבר אחד, בצלם אלוקים. בצלם אלוקים זה נותן להם את כל הזכויות שהיום נקראים הומניזם הערבי. הזכות המוחלטת לחיים. איפה בעולם הקדום יש מקור לזה? תסתכלו גם בכל ספרי הפילוסופיה מה הם עושים, הם מצטטים את הפסוקים. שופך דם האדם, באדם דמו ישפך כי בצלם אלוקים עשה את אדם. באדם, חופש הבחירה, אדם נועד להיות חופשי, חופש הקניין, כל המושגים האלה של מה שנקרא הומניזם הערבי, זה כולם לוקחים לתנ"ך. אנחנו הבאנו לעולם את הערכים האלה, הם לא היו בשום מקום. בספר נצח ישראל יש פסקה מאוד מעניינת. המהר"ל, זה דבר לא שגרתי אצל המהר"ל, אבל לא סתם כתב את זה ככה. הוא מספר שיום אחד בא אליו יהודי בפראג, פראג של המהר"ל זה ימי הביניים, למעלה מ-500 שנה, עלילות דם, אינקוויזיציה, רדיפות נוראיות. אומר יהודי, תגיד לי, איך אני יכול לשבת לליל הסדר ולשמוח ביציאת מצרים? בסדר, אז ישראל יצאו מצרים לפני כמה וכך שנים, אבל אני היום עבד של הפריץ בפראג. אני מפחד, אני יושב רועד מפחד בליל הסדר שבכל רגע יתפקו בדלת ויבוא איזה עלילת דם. אז אני יכול להרגיש בן חורין? אומר לו המהר"ל, לא רק שאתה בן חורין, אנחנו בני מלכים. כי בגוף שלנו, הגויים יכולים לשלוט, אבל הם לא שולטים יותר ברוח שלנו. איך אומרים, שיצא מה בגוף, זהו. רוח ישראל, אמונת ישראל, הדבקות שלנו בהשם, בתורתו ומצוות, אלפי שנים הגויים עושים את הכל, את כל מה שרק אפשר. מהאכזריות של נבוכדנצר וטיטוס ועד תאי הגזים. מה הם לא עושים בשביל לקחת את הרוח הישראלית שכל הזמן מכה בעולם ואומרת בוצמח וגדל? כמה אנשים שנאו את הרוח הזאת. הם רצו את הרוח של ניטשה, שאני קובע לעצמי מה אני רוצה בחיים וכולם יכולים לקפוץ לי. וזה לא עזר. רוח ישראל ממשיכה להופיע בעולם. אומר המהר"ל לאותו אדם, לא רק שאתה בן חורין, אתה בן מלך. מה זה מלך? מלך הוא זה שקובע. כן, אנחנו קובעים בעולם. תראו, אני נורא מצטער שלא שמרתי את זה לעצמי. ב-40 שנה כבר, מדינת ישראל הייתה עדיין בחיתולים, היה מאמר גדול בעיתון ניו יורק טיימס בארצות הברית. למה? כל הזמן מדברים על מדינת ישראל. והמאמר הזה מביא בעריכות נתונים מאוד מאוד מעניינים. כמה פעמים מופיע עניינים של מדינת ישראל בעמוד הראשון של ניו יורק טיימס, לעומת בריטניה, גרמניה, צרפת, יפן, מעצמות על. כי הרבה. למה בירושלים יש, שזה כפרון קטן בקנה מידה עולמית, יש יותר כתבים של טלוויזיות ושל עיתונאים, שזה יותר מכל מין בירות גדולות בעולם. ועוד, אני לא זוכר את כל הדוגמאות. כן, מאוד מעניין, כל העולם מה קורה בישראל. כי אף על גד תהיו לו חזים, אז לאחד. אנחנו משפיעים על המוסר העולמי, על הסדר יום העולמי, בגלוי ובנסתר. מצד ויתם לסגולה מכל העמים, ומצד ההשפעה הגלויה של ממלכת כהנים, שמקרינה ומשפיעה על המושגים. תרשו לי לספר לכם סיפור
שסיפר לי אותו ידיד, שכבר איזה 10 שנים בערך, הוא מוביל עמותה של רופאים בכירים בישראל, שבהתנדבות פועלים בעולם. במשך כמה שנים הוא התמקד בסין, ושהרפואה שם היא במצב מאוד מאוד נמוך, ורופאים בכירים נוסעים שם לשבוע ימים ללמד אותם רפואה מתקדמת. בקיצור, עשו שם הרבה שינויים עד ששר הבריאות שם מאוד הזמין אותו ומאוד שיבח, וביקש ממנו שייקח 12 מנהלי בתי חולים גדולים בסין, כן? תדעים, אז בית חולים גדול בסין, כן? שיבואו לארץ, ופה בארץ יראה להם את הכל. אמר, בסדר. היה לו רק תנאי אחד, אחרי שבוע שהוא ייקח אותם לכל מרכזי הרפואה בארץ, הוא רוצה ביקור קצר ביד ושם וביקור קצר בכותל. טוב, עשו את השבוע הזה, היו ביד ושם, הגיעו לכותל, כבר לא היה זמן, 10 דקות דיבר איתם עד ירושלים, עד הכותל המערבי, אמר להם, נותן לכם 5 דקות להסתובב פה קצת להריח, וצריך לטוס מהר, לנסוע ל... בן גוריון בשביל לחזור לסין, כן, כמובן כל זה היה לפני הקורונה. עוברים 5 דקות, מתחילים אנשים להתקבץ, אחד לא מגיע, חכים, חכים, לא מגיע, אומר לחברים שלו, תשמעו, תחפשו אותו כי אנחנו מאחרים את המטוס. הלכו, חיפשו אותו, מצאו אותו עמוק עמוק שם בצד שמאל בפינה, דבוק לאבני הכותל ובוכה, בוכה, בוכה. ניתקו אותו, הביאו אותו, חזרו לסין. שבוע אחרי זה הוא נוסע עם משלחת נוספת לסין, אומר, מתקשר אותו אדם אליו, אומר, אני מוכרח לדבר איתך. מה אתה יודע, אני מסתובב, אני עסוק כל הזמן, מתי נוכל? אמר לי, אתה סיפרת לי שיש לך שבת. שבת, אני לומד תורה. מתי יוצא את שבת? אני בא אליך מיד שתצא שבת. טוב. 5 דקות אחרי צאת השבת, דופקים בדלת. פותח את הדלת. 12 מנהלי בתי החולים עומדים שם. הוא מכניס אותם, סיפר לי, ישבו אצלו 4 שעות, בוכים, שוחקים חליפות ואומרים לו, תגיד לי, תגיד לנו, מה קרה לנו? אנחנו קומוניסטים, גדלנו על תפיסת עולם אתאיסטי, ולא יודעים את זה, אנשים מ-40 פלוס ו-50 פלוס ומעלה. אנחנו כל הזמן לא מבינים, מה יש למדינה קטנטונת כמוכם לבוא לעזור לנו בסין? אבל כשהיינו בארץ, ראינו את מה שקורה אצלכם. וכשהסברת לנו על ירושלים, הבנו שיש השם בירושלים. והם בחרו כי הם לא הבינו את התהליך הרוחני שהם עוברים. טוב, כמו שאתם בוודאי יודעים, עוד הסינים לא התגיירו וגם לא צריכים להתגייר, אני לא חושב שהם גם שוברים 7 מצוות ונוח, אבל אני מספר את זה רק בשביל להבין. רבותיי, זה אחד ממיליוני סיפורים מעין זה שכולנו מכירים בכל הדורות וגם בדור שלנו. אם יש עם שיצא ממצרים לחירות עולם בשביל להופיע בעולם דבר חדש, זה עם ישראל. והיסוד הוא התגלות שם השם באותם 7 ימים, לנו ומתוכנו לעולם. אני רוצה ברשותכם רק סיפור אחד להוסיף, אני גומר עוד סיפור אחד. חז"ל אומרים, בזכות נשים צדקניות נגלו ישראל. יש פה דבר מדהים. במציאות הגלויה, כשפרעה אמר כל הבן הילוד היורה תשליכו, אנשים התייאשו, שמה צריך להביא ילדים לעולם? חז"ל מספרים, עמד אמרם וגירש את אשתו, עמדו כולם, גירשו משותם, די, לא, אין לנו מה ללדת. מה שנקרא התאבדות קולקטיבית. דור אחרון. ילדה בת 5 אמרה לאבא שלה, סליחה, אתה לימדת אותי על הדוד שם, שסיפר שיוסף הצדיק אמר פחות יפחוד אלוקים אתכם. מה, אתה לא מאמין?
שמראה, את צודקת, סליחה. חזר ונשא את אשתו ונולד משה. לא רק נולד משה, מה קרה עם כל גזירת הבן הילאוד היורת השיחור? חזר מספרים. נשות ישראל היו אורחות אל השדה עם גלי מים, חמים, רותחים, לרחוץ את הבעלים, לתת להם אפשרות קצת להשתקם, להאכיל אותם דגים, גם סימן לפרי הרבייה וגם חלבונים לתת כוח, מחפשות מקומות מסתור מתוך הצניעות הישראלית, מתעברות ובורחות למדבריות, לג'ונגלים, למערות שבמצרים, ויולדות דור שלם במחתרת. ויש תיאור איך כל הקגב המצרים מחפש, את מי הוא מחפש? את היולדות. הרי הגזרה של הבן הילאות, חזן אומרים, הייתה 80 שנה. דור יוצאי מצרים זה דור שלם שנולד במחתרת מתוך הגבורה והאמונה של אנשים. סבא רבא יוסף אמר פקוד יפקוד אלוקים אתכם, אז הוא יפקוד אותם. ומתוך האמונה הזאת ילדו דור שלם וגידלו אותו במחתרת. זה הדור שיצא ממצרים. זה הדור שראה את התגלות השם בעולם. זה הדור שהגיע להר סיני וזכה וראה פנים בפנים דיבר השם עמכם, אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה השמנום. וכולנו אמרנו, כל אשר דיבר השם נעשה, ושישים ריבו אלה הם שורש כל נשמות ישראל שבכל הדורות, גם ישראל. אנחנו נמצאים ברגע שבו נולד עם, עם השם נולד בעולם, מתוך אמונה גדולה, מתוך ודאות גדולה, מתוך מסירות גדולה, וכולנו מאז ועד היום, המשך של אותו הדור, ובלילה הזה אנחנו חוזרים ומעוררים בקרבנו את אותה אמונה, את אותה ודאות, את אותה גודל, את אותה שליחות שקיבלנו אז בעולם. סוסו לא מאפשר להמשיך, אני הייתי רוצה להמשיך עוד שעתיים, אבל הוא שומר עליי, כי הוא יודע שלא מפסיקים אותי, אז העסק פה... אבל למזלי אנחנו יכולים להמשיך שבוע הבא. בעזרת השם עוד שבועיים, ביום רביעי ועוד שבועיים, יום מיוחד הבחירות, נעשה את השיעור. אל תהיו מיואשים בגלל הבחירות, יהיה בסדר, אל תדאגו, ולמחרת הבחירות, לפני פסח, אגב, אנחנו משהו אחד, אנחנו נצטרך גם להקפיד בשבוע הבא, סוסו יזכיר לי, קצת לדבר על איך עושים פסח השנה, זה לא פשוט, כן? שערב פסח חל להיות בשבת, שבת מיוחדת, שאגב היתרון הכי גדול של הדבר הזה, שאפשר לישון טוב בשבת ולהגיע לליל הסדר עם הרבה כוחות, כדי למצות את הרוממות ואת הקדושה שיש בלילה הזה, ואולי יש אנשים שדווקא בלילה כזה יכולים להמשיך עד שעות מופלאות, לספר ביציאת מצרים, אז בעזרת השם ניפגש בעוד שבועיים להמשיך את ההכנה לליל הסדר. תודה רבה. תודה רבה לכולם. אם יש לאנשים שאלות, כולם מכירים את הפלאפון שלי, אפשר גם להתקשר אליי, זה בסדר גמור. אני לבוגרים תמיד זמין, אין דבר שמשמח אותי יותר מאשר לראות בוגרים שרוצים להמשיך, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. כל טוב לכולם.